שיורד על פי מידותו, כתל חרמון שיורד על הרי ציון, כי שום ציבו אדנו את הברכו, חיים עד העולם. כי המעלות הנה ברכו את אדנו כל עבדי אדנו העומדים, בבית אדנו המעלות צוי אדם חודש, ברכו את אדנו, יברכו אדנו מציון, עושה שמיים באורץ. הללויו, הללו את שם אדנו, הללו עבדי אדנו, שעומדים בבית אדנו בחסות בית אלוהינו. הללויו, כתוב אדנו, זמרו ולשמע כי נועים, כי יעקב בוכה לא יוסף זכרותו, כי אני יודעתי כי חודות אדנו, ואדוננו בכל אלוהים, כל אשר חופץ אדוני עושה בשמיים ובארץ בימים בכל תאומות, מעלה ניסים מצח הארץ, ברוכים למעטור, עושה שום עושה רוח מצורתו, שיגעו בכל המצרועים, מאדום עד בהמו, שולח אותות מופתים בדרכי מצרועים בפרו ובכל עבודו, שיגעו גויים רבים ואורך מלוכים עצומים, לסיכון מלך הוא מורי, ולאורך מלך הבראשון, לכל מנחות כנוען. ונותן עצור ומנחלו, נחלו ולסתול עמו, אדנו שמחו לעולם, אדנו זרוכו לדור ולדור, כי יהודין אדנו עמו, ועל עבודו מתנחו, עצבי הגויים כסה וזוהו, מעשני ידוע עודו, פלוהים לא ידברו, עיניים נוהים ולא יראו, אוזניים נוהים ולא יאזינו, אף אין ישוע בפיהם, כי הם חיים יעושיהם, כל אשר בוטח בהם, בית ישראל, בורכו את אדוני, בית אדון, בורכו את אדוני, בית אביב, בורכו את אדוני, ירא אדוני, בורכו את אדוני, בורך אדוני מציון, שוכן לשלום, הללויה. תודה לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. תודה לאלוהים, כי לעולם חסדו. תודה לאדוני אדוני, כי לעולם חסדו. גדול לבדו, כן העולם חסדו, נחזה שמיים בתבונו, כן העולם חסדו, נחזור סלמויים, כן העולם חסדו, נחזורים גדולים, כן העולם חסדו, ידע שמש לממשלות ביום, כן העולם חסדו, ידע יורם וחוכבים לממשלות בלילה, כן העולם חסדו, נמחים מצרים בבחוריהם, כן העולם חסדו, ועושה ישראל מתוכם, כן העולם חסדו, ועוד עדכו בתרובה נטויה, כן העולם חסדו, וכאשר יעמסו לכזורם, כן העולם חסדו, ועבר ישראל בתוכם, כן העולם חסדו, ועבר פערו בהלו ויעמסו, כן העולם חסדו, ועבר חמו במדבר, כן העולם חסדו, ומקם מלוכים גדולים, כי לעולם חסדו, בערו מלוכים אדירים, כי לעולם חסדו, זכון מלך האמורים, כי לעולם חסדו, ולו מלך הבושון, כי לעולם חסדו, ולו ארצום לנעלו, כי לעולם חסדו, נעלו לישראל עבדו, כי לעולם חסדו, שבשבדינו זוך אלונו, כי לעולם חסדו, ולכן מסורם, כי לעולם חסדו, נודה לכם את כל בשר, כי לעולם חסדו, הודו לשמיים, כי לעולם חסדו. על נהר בבל שם ישבנו, גם בוכינו בתוכנו עצים על ערבים תוכות עלינו, כי שם שלנו שובנו דברי שיר, תול עלינו צמחו, שירו לנו משיר ציון, איך נושר את שיר, על אדמת נהר, אם ישגחי ירושלים תשכן מיני, ולפני לגי, אם לא, את גרחי, אם לא, על ירושלים, על צמחותי, תוכל ענות, למני אדום, עד יום ירושלים, אומרים אורו, אורו, עד יסוד בו, בעד בובל, עד יסודו, אשרי שישלם לו, עד מולה שגמל, לא אמנו, אשרי שיוחד, שיפז את אולולה, אל הסולה. לדוד עודכו בכל בין נרד אלוהים, אז אמריקו, אשתחווה אליך חודשיכו, ועודה את שמיכו על חסדיכו ועל מיתיכו, כי ידעתו על כל שמחו אמרותיך, ביום קראתי ותענני, תרימני בנפשי עוז, יודוך אדוני,
כל מלכי אורס כי שמעו אמרי פיכו ויושירו בדרכי אדוני כי רעודות כבוד אדוני כי רום אדוני ושאופון ירא וגבוה ממלכוך ידו אם אלך בקרב צהרו תחיין על אף אויבי תשטח יהודיך ותשנה ימיניך אדוני ירמו בעדי אדוני חסדך לעולם מעשה יהודיך תריף למנצח לדוד מזמור אדוני חכתן ותדו אתה יודעתו שבטי וחומי בנתו לראי מרוחו מורחי ורבי זרעי טוב וחודרוך עסקנתו כן מילו מלשוני הן אדוני יהודת רוחו לו אוכל וקדם צרטוני ותושד עונה כפיך פליות דעת ממני נשגבו לא חלו עונו אלך מלוכיך ונו מפנוך יברוך אם אסך שומעים שום אותו וציו משול הניקו אסו חנפי שוחד אשכנו בחרית יום גם שום יודך דמכני בתוך הזמן ימיניך ואומר החושך ישופני בלילה אור בעדני גם חושך לא ישיך ממיקו בלילה כיום יועד כחשכו קורו כי אתה קונית חליותוי תסוגני